שלום לכם, צהריים טובים. איזה כיף שנעשה היום את הניסוי חוק אום. אז מה עושים בניסוי? בחלק הראשון נקבל גרף אופיין של נגד קבוע. מה זה גרף אופיין? גרף אופיין זה גרף של הזרם כתלות במתח. באמצעות הגרף נמצא את התנגדות הנגד הקבוע ונשווה אותה להתנגדות שבה השתמשנו. בחלק השני של הניסוי נקבל גרף אופיין של נורת להט. בחלק השני נחליף את הנגד בנורת להט ונקבל גרף שהוא לא יהיה קו ישר. תכף נראה את התוצאות. עכשיו, החלק הכי קשה בניסוי חוק אום הוא ללא ספק המעגל החשמלי. בואו נסרטט אותו ונצלול לעומק. יש לנו מקור מתח, ואז בחיבור מקבילי נגד משתנה. את הגררה של הנגד המשתנה אנחנו מחברים לנגד קבוע. כדאי להשתמש בנגד שהתנגדותו 560 אום. כאן אנחנו נשים מד זרם, אמפר מטר, ועל הנגד הקבוע נשים וולט מטר. את זה נחבר בחיבור פוטנציומטרי לנגד המשתנה, ונחזיר למקום. עכשיו אתם שואלים את עצמכם, כי בטח מיכאל לא לימד בכיתה, מה זה חיבור פוטנציומטרי? חיבור פוטנציומטרי זה חיבור שבו מחברים לנגד משתנה בשלוש נקודות. כנראה שברוב הניסויים עד עכשיו השתמשתם בחיבור ראוסטטי, שמחברים בו לנגד משתנה בנקודה אחת ואז בגרה. אבל חיבור זה לא מאפשר לנו באמת לחקור זרמים קטנים על הנגד. מכיוון שכאן אנחנו רוצים לקבל גרף אופיין בדיוק גבוה ובציון מקסימלי בבחינה, אז נחבר בחיבור פוטנציומטרי שמאפשר לנו גם למדוד זרמים ממש אפסיים. הזרמים הכי קטנים יתקבלו כשהגררה של הנגד המשתנה תהיה כמה שיותר קרובה לחיבור המקבילי, ואז המתח על הנגד המשתנה ועל הנגד הקבוע, משום שהם מחוברים בחיבור מקבילי, יהיו קבועים. זהו לחלק התיאורטי של ניסוי חוק אום. בואו נצלול למעגל עצמו. חזרנו, ההתרגשות בשיאה. קודם כל נעבור על מהם המרכיבים למעגל החשמלי. נגד משתנה עם הגררה, מד זרם עדיף מהאדומים, אותו נכוון ל-200 מיליאמפר, לוח נגדים קבועים, מד מתח נוסף, ספק, מקור מתח, נורת להט לחלק השני, ו7 כבלים. בואו נתחיל. אז נחבר את המעגל בדיוק כמו שסרטטנו אותו על הלוח. נחבר מהפלוס לצד אחד של הנגד המשתנה. מהגררה של הנגד המשתנה נחבר לאמפר מטר. בכניסה מיליאמפר. מהקום של המד זרם נחבר לצד אחד של הנגד הקבוע. מהצד השני של הנגד הקבוע נחבר לצד השני של הנגד המשתנה, ובחיבור מקבילי נחבר בחזרה למקור. עכשיו נוסיף את מד המתח על הנגד הקבוע. איך נעשה זאת? נחבר את הכבל על החור של הכבל השני, נחבר לקום ולוולט, ונכוון על מתח ישר. אז רגע לפני שכל הכיף מתחיל, חשוב לקחת את מד הזרם ולוודא קודם כל שהוא עדיף שהוא יהיה אחד מהאדומים, וגם שהוא מכוון או ל-200 מיליאמפר או ל-20 מיליאמפר בכניסה של המיליאמפר ובכניסה של הקום. וזהו, בואו נתחיל לקחת מדידות. אז נתחיל בהגררה שהיא קרובה לצד שמחובר למינוס. נדליק את מקור המתח, ואנחנו רואים שיש לנו זרם 0.3 מיליאמפר ומתח 0.25. עכשיו אנחנו יכולים להזיז את הגררה של הנגד המשתנה ונקבל ערכים שונים, 1.4 מיליאמפר ו-0.84 וולט. את הערכים האלה נכניס לאקסל ונעשה גרף של זרם כתלות במתח. חשוב לוודא שבאקסל אתם מכפילים את הזרם ב-10 במינוס 3, 10 בחזקת מינוס 3, משום שזה מודד במיליאמפר ואתם רוצים לעשות באמפר. בגלל שהציוד במעבדה ישן ומקולקל, ואז לא כל כך קל לעשות מעבדות, אנחנו נמדוד את ההתנגדות האמיתית של הנגד הקבוע. איך נעשה את זה? נחבר את הנגד הקבוע בכניסה קום
ואום. נכוון את הגררה ל-2000, ונקבל את ההתנגדות האמיתית של הנגד, 575, שזה הגיוני, כי השתמשנו בו כניסה של כ-560 אום. עכשיו, אחרי שהכנסתם את כל הנקודות לאקסל, הגיע הזמן להתבונן בתוצאות. נעשה גרף של הזרם כתלות במתח, ונקבל קו ישר. משום שנגד קבוע הוא רכיב אומי, ולכן מתקיים יחס ישר בין הזרם למתח. השיפוע של הקו, בהנחה שמיכאל כבר לימד אתכם איך עושים קו מגמה, יהיה 1 חלקי ההתנגדות. לכן, תיקחו את השיפוע של הקו ותעשו 1 חלקי, ואתם אמורים לקבל התנגדות שהיא קרובה להתנגדות שמדדתם בחלק הקודם. עכשיו, בניסוי, נחשב את השגיאה היחסית של הניסוי. מה זה אומר? ניקח את ההתנגדות האמיתית שמדדנו, ונחשב בערך מוחלט מההתנגדות שחישבנו, מהגרף. נחלק בהתנגדות האמיתית ונכפיל ב100 כדי לקבל אחוזים. ככה, נקבל כמה הניסוי שלנו המדויק. אתם אמורים לקבל שגיאה שהיא קטנה מ-10%. בחלק השני, תחליפו את הנגד הקבוע בנורת להט. אבל אז, גרף האופיין שלכם כבר לא יהיה קו ישר, משום שנורת להט היא לא רכיב אומי. נורת להט, ההתנגדות שלה בעצם, תלויה בטמפרטורה. ולכן אתם תקבלו גרף שנראה כמו משהו כזה. זהו, בהצלחה בהמשך המעבדות, ושיהיה לכם בהצלחה.